בוקר טוב. בשיעור הראשון דיברנו על התייחסות הראשונים ליציאה מן הגלות ועלייה לארץ ישראל, וראינו, סקרנו את השיטות של הרמב״ם, הרמב״ן ורבי יהודה הלוי, כל אחד מזווית אחרת מסתכל על העניין, אבל כולם בעצם מגיעים למסקנה אחת, שיש יותר מאשר עניין, יש חובה להשתדל להחזיר את עם ישראל לארץ ישראל בדרך אקטיבית, בדרך של פעולה. ראינו שגם בעלי התוספות עלו במשלחות גדולות לארץ ישראל באותה תקופה, תקופת הראשונים, ובעצם לא הייתה דעה אחרת חוץ מאשר איזו דעה אנונימית שלא ידוע מי כתב אותה, שהביעה הסתייגות ואת ההשקפה שכאילו צריך לחכות לגאולה בדרך ניסית. עכשיו אנחנו עוברים לתקופה שיותר קרובה לימינו. כידוע, בערך באמצע המאה ה-19 למניינם התחילה התעוררות של חיבת ציון אצל כמה מגדולי ישראל, שהתחילו לכתוב על הדבר הזה, וגם בשלב מסוים לנקוט באיזה שהם צעדים מעשיים כתנועה לאומית. כלומר, לא שמאז תקופת הראשונים עד המאה ה-19 לא היה שום דבר. היהודים הגדולים שעלו לארץ ישראל באותה תקופה של מאות שנים שקדמה, זה היו אנשים שהיה להם אומץ, היה להם שאר רוח, היה להם מסירות נפש לעלות לארץ ישראל, גם כאשר הם יודעים שבעצם אין פה חיים לאומיים, אין פה חיים של עם, אלא הם באים כיחידים בשביל לזכות במעלה של חיים בארץ ישראל, או במצוות עשה לפי הרמב"ן וכדומה. בכל אופן, זה היו עליות של יחידים שהיו ממש בבחינת מעשה הירואי, זה לא היה מעשה מובן מאליו. כמו שהרמב"ן עצמו עזב את המשפחה שלו ועלה לארץ לבד, אז ככה עלו יהודים, עלו גם בתקופת תחילת החסידות, עלו משפחות לארץ ישראל, אפילו קבוצות, אבל קבוצות מאוד קטנות שהם לא חשבו שהם יקימו פה חיים עצמאיים, חיים כלכליים עצמאיים. הם ידעו שהם יצטרכו להסתמך על בעיקר על תרומות מחוץ לארץ, וככה היו יחידות קטנות של חיים יהודיים בארץ ישראל במשך כל התקופה. אבל כפי שאמרנו, באמצע המאה ה-19 למניינם, שזה בערך לפני 180 שנה, התחילה להתעורר תנועה לאומית. זה בגלל כל מיני נסיבות היסטוריות, לא חשוב כרגע לפרט אותן. ואז, כידוע, התעוררו קבוצות של אנשים לעלות לארץ בשביל לבנות בה חיים כלכליים עצמאיים. דהיינו, לקנות אדמות, לעבד את האדמה, לעבוד את האדמה, ליצור אפשרות של מחיה עצמית שהיא לא תלויה בתרומות מחו"ל. והעלייה הראשונה, כפי שהיא נקראת, היא נקראה בשם העלייה הראשונה, כי אחר כך היו אחריה, הייתה מה שנקרא עליית הבילויים. בילו זה ראשי תיבות בית יעקב לכו ונלכה, שהתרחשה בשנת תרמ"ב למניינם 1882, כאשר עלו יהודים מאירופה, ממזרח אירופה,
ובמקביל עלו גם יהודים מתימן באותה שנה. אמרתי אלה בתמר, בתמר זה תפריש מבית, והתחילה פה איזושהי התרחשות. בעקבות זה, כמה שנים אחר כך, הדברים התחילו להתחזק בחוץ לארץ, כמה תנועת חובבי ציון התאגדה בתור אגודה רשמית עם הנהלה, עם אנשים שעומדים בראש ובעלי תפקידים וכולי. התחילו רעיונות לגבי בנק של עם ישראל בחוץ לארץ שיתמוך במפעל וכולי. מה שאני עכשיו מביא בפניכם זה כמה מקורות שעוסקים, גדולי ישראל עוסקים במשמעות של ההתעוררות הלאומית הזאת. והנקודה שעומדת לפתחם זה לא הנקודה האם ראוי או רצוי שאנחנו נעלה לארץ, אלא הנקודה הייתה שההתעוררות הלאומית הזאת הייתה מצד אחד של גדולי ישראל יחידים שעוררו, מצד שני של רבים שהם לא גדולי ישראל, אלא אנשים שהם לא שומרי תורה ומצוות, שהתעוררו מצידם, התעוררות לאומית, וכאילו הולך להיות פה משהו ביחד, אי אפשר לעשות את זה בנפרד, של אנשים שבאים מכוח ההשקפה של התורה, לאנשים שבאים מכוח השקפה לאומית חילונית. האם זה רצוי, האם זה ראוי, לשתף פעולה, לעלות לארץ, ליצור את ההתארגנות המשותפת. פה היה נושא בעייתי, נושא שעלה על הפרק, והיו גם דעות שונות, כפי שאנחנו נראה, אבל אני רוצה קודם כל היום לעיין בכמה מקורות בעניין הזה, שמדברים על המשמעות של התופעה הזאת, דווקא בצורה חיובית, כלומר המשמעות של זה שמתעוררים פה גם מצד התורה וגם מצד אנשים שהם לא אנשי תורה לאותו רעיון. אז יש לנו לפנינו תשובה בספר שאלות ותשובות, ישועות מלכו, שכתב אותו רבי ישראל יהושע מקוטנה, שהיה נחשב בדורו ל פוסק של ארצות החסידות, פולין ואגפיה, הוא היה נחשב הפוסק. תכף תראו איך שרואים שהוא נחשב פוסק ממי שפונה אליו. מי שפונה אליו בשאלה, בשנת תף ריש נון א', נון א' זה 1891, אחרי עליית הבילויים ולפני הקונגרס הציוני הראשון, לפני שהיה עדיין הקונגרס הציוני בתור מוסד מסודר, הפונה הוא רבי ישראל מקוסק, נכדו של הרבי המפורסם מקוסק, המנדלה, שהוא היה אדמור בקוסק. הוא היה אדמור תחת סבו. אז הוא פונה במכתב בשאלה אל הפוסק הגדול של פולין, האם ראוי לעשות מעשה ולקדם את העניין הזה של העלייה לארץ ישראל, לקנות קרקעות, לייסד אגודה כללית של חסידים או לאו דווקא חסידים שרוצים לעלות לארץ ישראל, האם זה מן הראוי? והוא דן איתו בהלכה, הוא כמובן שהשואל בעצמו, הרבי מקוץ כזה היה תלמיד חכם, והוא דן איתו בהלכה, ומביא לו את דברי הרמב״ם, הלכות מלכים, על העולה מבבל לארץ ישראל עובר בעשה, וכו'. טוב, אנחנו לא ניכנס לדיון ההלכתי, אלא רק לזה ש לזה שהמשיב, רבי יהושע לקוטנר, רבי ישועות מלכו, מתייחס לעניין שעוסקים בזה גם אנשים לא
דתיים. טוב, אז הישועות מלכו אומר שלמרות שעכשיו אנחנו לא יכולים לעלות ולהשתלט על הארץ, להפוך אותה לריבונות שלנו, להכניס אותה לריבונות יהודית. למה? כי באותם הימים יש פה שלטון טורקי בארץ. אז לכאורה תגיד, זה לא שווה, מה אנחנו לא יכולים ליצור פה מדינה יהודית, ריבונות יהודית, מלכות יהודית. אז אולי זה לא שווה כלום? הרי העיקר המצווה זה לעשות כאדם העושה בתוך שלו, לכבוש את ארץ ישראל שתהיה תחת ירושתנו, לא על ביאה ריקנית של התא. אז אומר ישועות מלכו, לא יהיה כך, אבל זה לפחות הכשר מצווה, אנחנו מתחילים את התהליך. הוא אומר, כמו שאדם שתוכן חיטים בשביל מצה בפסח, המצווה זה האכילה, אבל זה לקחת את החיטים וללוש אותם וכו', מכל מקום בוודאי מצווה גדולה היא. ועל זה נאמר, גומל לאיש חסד כמפעלו, גם על הפעולה של מצווה מקבל שכר, כלומר הפעולה שהיא לא עצם הקיום של המצווה, אלא הכשר המצווה. ונאמר, אשרי תמימי דרך, גם על הדרך של עושה מצווה, יש בו שלמות. ואין ספק שהיא מצווה גדולה, כי הקיבוץ הוא התחלת דגאולה, ונאמר, עוד הקבץ עליו לנקבציו. זה הגמרא במסכת מגילה, שקיבוץ גלויות זה התחלת דגאולה, ועוד הקבץ עליו לנקבציו, יתחילו להתקבץ מעטים, אחר כך הקדוש ברוך הוא יקבץ עליהם את השאר, ואין ביבמות דף סמך דלת שאין השכינה שורה פחות בשתי רבבות מישראל. כלומר שאם יהיו שתי רבבות, שזה לא כל עם ישראל, 20,000 איש, אז כבר יש השראת שכינה. ועכשיו המשפט המשמעותי ביותר, ובפרט אתה, שראינו התשוקה הגדולה, הן באנשים פחותי ערך, הן בבינונים, הן בישרים בניבותם, קרוב לוודאי שנתנוצץ רוח הגאולה, אשרי חלקו שהוא ממזכה הרבים. אז מה זה אנשים פחותי ערך, בינוניים וישרים בליבותם? זה מושגים מאוד פשוטים, בעיקר למי שיודע יידיש. אנשים ישרים בליבותם, זה ביידיש קוראים לזה ארליך יידן, כלומר אנשים יראי שמיים. בינוניים, זה בינוניים, זה כאלה ש... מקיימים מצוות, אבל לא בדקדוק ובידור. ופחותי ערך, זה אנשים חילונים. זה אנשים שלא שומרי מצוות. אז הוא אומר, עכשיו שרואים את התשוקה הגדולה, שהיא מקיפה את כל כל סוגי האנשים, זה סימן שהתנוצץ רוח גאולה. למה? למה דווקא כשיש גם פחותי ערך בתוך העניין הזה, זה מראה שנתנתץ רוח הגאולה? פשוט מאוד, מפני שהעניין של גאולה, זה תלוי בכלל ישראל. זה לא תלוי בזה שיש צדיקים בודדים, שהם רוצים לעלות לארץ ישראל ורוצים לזכות לקדושה. גאולה זה כלל ישראל. וכלל ישראל כולל צדיקים בינוניים ורשעים. ככה מקובל בשם גדולים, אומרים אפילו בשם הארי הקדוש, ציבור, ראשי תיבות צדיקים, בינונים ורשעים, זה נקרא ציבור. אז אם כולם יחד פתאום מתעוררים ומשתוקקים לארץ ישראל, זה סימן למשהו מאוד גדול. אז זה מקור אחד. מקור שני, ממש דומה לו מאוד, זה מכתב שכתב הנציב מוולוז'ין. הנציב מוולוז'ין, הוא כידוע ראש הישיבה הגדולה בעם ישראל באותו דור, ישיבת וולוז'ין, ששייכת למה שנקרא היום הליטאים, כלומר הציבור שהוא לא היה שייך לחסידות אלא להפך לבית המדרש של הגאון מווילנה. והנציב לא רק שתמך ברעיון אלא השתתף בפועל בהנהלת האגודה שנוסדה בתור חובבי ציון.
הנציב היה אחד משלושת המזכירים, ככה זה נקרא, הם בחרו שלושה מזכירים לאגודת חובבי ציון, עוד לפני הקונגרס הציוני. והנציב היה אחד מהמזכירים, ומזכיר אחר היה אדם חילוני. הנציב כותב מכתב בעניין הזה, לא רק מכתב אחד, כמה וכמה מכתבים, והצלחנו להעלות את זה? לא, קודם צילמנו, אבל טוב, אם לא אז לא, אני אקרא לכם, אקרא לכם מפה. עלינו מה? אין. עלינו להתהלך בארץ ולעסוק ביישובה טרם נזכה בה בעזרת השם. כמו שהיה בימי עזרא הסופר, שקיבץ איזה אלפים בבבל מכל סוגי בני אדם, גדולי תורה ויראי השם, וגם מאותם האנשים נושאי נשים נוכריות, אשר היו מורגלים בחילול שבת ולא ידעו את התורה כלל. כן, זה מפורש בכתובים, מפורש בספר עזרא ובספר נחמיה, שהיו שם נשים נושאי נשים נוכריות, שכשעזרא קורא בפניהם את ספר התורה, הם שומעים את זה פעם ראשונה. ואז הם בוכים, הם נבוכים, והם בוכים, הם פשוט אנשים רחוקים, ממש כמו מה שאנחנו מכירים היום במחוזות מסוימים בארצנו, של ילדים שלא למדו כלום בבית ספר, ולא יודעים ממש כלום על יהדות. אז ככה היה גם אז. ועזרא הביא איתו גם את גדולי התורה ויראי השם, וגם את אותם האנשים נושאי נשים נוכריות. כל אלה נתקבצו והכינו יישוב הארץ בערים, עד שאחר כך נתמלאה הארץ מבניה. כן, עלינו להתעורר לכל רצון השם, הנשמע מקצה העולם ועד קצהו, בכל מקום אשר אחינו מפוזרים שם, נדחים ונענים לעשות מה שבידינו מעט או הרבה, ובכל סוגי בני ישראל. ועל המקובצים לעלות להושיב את ארץ ישראל ולבנותה, לנטוע בה כל עץ מאכל, ועל כולם התקיימו דברי עזרא הסופר, יד אלוהינו על כל מבקשיו לטובה. גם אנחנו פה בולוז'ין זכינו להימנות בכלל מושיבי ומייסדי היישוב והבניין. כלומר, הייתה אגודה בכל מקום ומקום, והוא אגודת חובבי ציון, והוא אומר גם פה בבולוז'ין, זכינו שיש לנו קבוצה כזאת שהתאגדה למטרה הזאת. אז תראו איך שהוא אומר בעצם את אותו הרעיון שאומר רבי שועה מקוטנה, דווקא העובדה שמצטרפים לרעיון הזה כל סוגי בני אדם, אף אחד לא אומר שיופי, טוב שיש לנו גם רשעים, טוב שיש לנו גם אנשים שהם לא שומרים מצוות, זה אף אחד לא אומר. אבל המציאות היא שיש, ואם כשיש כולם יחד, גם הצדיקים וגם הבינונים וגם הפחותים, מצטרפים לרעיון הזה, זה לטיבותה, פירוש הדבר שיש פה משהו שבאמת מקיף את עם ישראל. הוא לא דבר פרטי, לא דבר שמישהו צדיק שהוא החליט לעלות לארץ ישראל, אלא שיש פה התנוצצות גאולה, התנוצצות של גאולה, שזה דבר לאומי, זה לא דבר פרטי. עד אשר נזכה לחזות בנועם הארץ ולאכול מפריה ולסבוע מטובה ולשמור כל מצוות השם התלויות בה בארץ בשמחה, בקדושה ובתאורה במהרה בימינו. חותם את המכתב חודש כסלו תרמ"ו, רבי יהושע מקוטנה תרנ"א. עליית הבילויים הייתה בתרמ"ב, כלומר בעשר השנים שאחרי עליית הבילויים, גם זה וגם זה, זה מצד הציבור החסידי, זה מצד הציבור המתנגדי, אומרים את אותו הרעיון בכל גדול. עוד
אותו רבי ישראל מקוצק, אדמור מקוצק בימים ההם, החליט שהוא לא רק מייסד אגודה כזאת, אלא הוא כותב חוברת גדולה, ארוכה, לדון בנושא. והוא קרא לחוברת בשם שלום ירושלים. זאת חוברת שממש חייבים לקרוא אותה. הוא מתחיל בזה שיש לו קושיה. אם מצוות יישוב ארץ ישראל היא כל כך חשובה, אם העניין של התעוררות לארץ ישראל זה דבר כל כך חשוב, אז מה היה עד היום? למה גדולי ישראל לא עסקו בזה לפניי? וכמובן הקושיה השנייה, שאולי מתרצת את הראשונה, שעוסקים בזה אנשים שהם לא ראויים, אז אולי בגלל זה לא רוצים להתערב עם אנשים שהם לא ראויים. והוא כותב חוברת קונצרס שלם על העניין הזה. אז אני אקרא רק כמה משפטים מתוך סימן א' בקונטרס שנקרא שלום ירושלים, שבו הוא כותב כך. יש להזכיר חסדי הבורא יתברך, איך שבעזרתו יתברך, אמונתו בוערת בלב ישראל, וחס ושלום לא קבע, שאפילו מי שרחוק מאוד מתורה ומצוות, וכמעט ששוכח עיקר שבת, עדיין אמונת ישראל טמון וגנוז בליבם, ובוער בקרבם בליבם להפקיר ממונם, ולשום, לא יודע איזה מילה יש פה, מטושטשת, על ארץ אבותינו, לשום עין, על ארץ אבותינו לפדותה מידי אכזרים, שזה כאלפיים שנה שארצנו עומד צייה ושממה, ואדמתנו כנחושה, מהרה תיבנה ותיכונן. כל יושבי תבל כבר העלימו עין ממדינה זו. עד שכבר בדורנו מצאו כאלה שהלכו לעבר לים, לאמריקה, התיישבו שם. ועל אותה הארץ שהתורה מעידה בה שהיא ארץ זבת חלב ודבש לא שמו עין עליה. עד שנתן הקדוש ברוך הוא בלב קציני ישראל לפקוח עיניהם, לזכור אדמתנו, להוציא ממנה יניקה, וגדלו והצליחו בה, אשר עד עתה לא הייתה הארץ נותנת יבולה לבני ישראל. כמאמר רבי שוע בן לוי, ארץ הכניסי פירותייך, למי את מוציאה פירותייך? לערביים הללו שעמדו עלינו, יויין שם. ואתה, יהיה כזאת בדורנו שבני ישראל יונקים מאדמתה ברוך השם על ידי פעולותיהם. בוודאי הערה מן השמיים הוא שיעלה נחמה לפניו יתברך לזכור את הארץ ולנחם אותה. ואין זה כי אם בית שבונה השם יתברך ברחמיו שישובו ישראל לארצם. אף כי העוסקים האלה אינם צדיקים כל כך. שימו לב, כבר למדנו אשר מאנשים פשוטים מבני ישראל ימצא בהם הקדוש ברוך הוא קורת רוח לפעמים יותר מן הצדיקים הגמורים. זה משפט מחץ. כבר למדנו אשר מאנשים פשוטים מבני ישראל ימצא בהם הקדוש ברוך הוא קורת רוח לפעמים יותר מן הצדיקים הגמורים. מה ההסבר? שעצמיות ישראל הנשרש בהם מאבותינו עולה לרצון למעלה יותר ממי שמשיג בעצמו השגות אלוהיות. הוא מתפעל בהתבוננות שלו. ואפילו מסגל הרבה מצוות ומעשים טובים בעולם על ידי התבוננות עצמו והשגה שלו. מה הוא אומר כאן? הוא אומר כאן רעיון מדהים שמבוסס על המהר"ל בנצח ישראל פרק י' א'. שם המהר"ל מסביר שהקדושה של עם ישראל הסגולית, מה שהוא קורא פה, הקדושה העצמית שיש לנו מאבותינו, עצמיות ישראל הנשרש מאבותינו, עולה לרצון למעלה יותר ממי שמשיג בעצמו השגות אלוהיות. כלומר,
ההבדל בין קדושת הכלל לקדושת הפרט. האדם הפרטי, הצדיק, הזה שרוצה לי להשיג השגות ולהגיע למעלה רוחנית, זה נפלא. אבל זה לא שווה כמו הקדושה הסגולית של כלל ישראל. כי הקדושה הסגולית של כלל ישראל היא דבר שהקדוש ברוך הוא קבע אותו, הוא לא מתבטל עם הזמנים, הוא לא תלוי בשום דבר, הוא נמצא. הוא נמצא בתוך עם ישראל. זה כעם קדוש אתה לשם אלוקיך. ומי ששייך לדבר הזה, הוא במובן מסוים נמצא במקום היותר נעלה מאשר אותה תוספת המיוחדת שיש לאדם הפרטי. לא, כמובן שגם הצדיק הפרטי הוא, יש לו חלק בכלל ישראל, אבל מה המעלה העיקרית? המעלה העיקרית זה הצדקות הפרטית שלך? או המעלה העיקרית זה שאתה שייך לכלל ישראל. אומר האדמור, המעלה של שייכות לכלל ישראל היא יותר גבוהה. הפרטית זה דבר חשוב, אבל פחות חשוב מאשר הדבר העיקרי. אז הוא אומר, לכן לפעמים, דווקא כשיש התעוררות כללית מצד כלל ישראל, שכוללת גם אנשים שהם רחוקים, אבל הם בכל זאת יהודים, הם בכל זאת רוצים לחזור לארץ ישראל, הם בכל זאת מרגישים את ההרגשה הלאומית, הם מרגישים שהם שייכים לכלל ישראל, אז זה טוב בעיני הקדוש ברוך הוא יותר מכל דבר אחר. וזה מתרץ להיות הקושיה. הוא אומר, ברגע שהתחילה התעוררות כללית באומה, אז הזמן המתאים. לפני כן זה היו יחידים, צדיקים, שאלו. יפה מאוד, אבל זה לא גאולה. זה פעולה פרטית של אנשים חשובים, אנשים צדיקים. אבל כשאנחנו מדברים על גאולה, פקד השם עמו, זה צריך להיות עמו. ועמו זה כל אלה שמרגישים את השייכות שלהם לעם ישראל, גם אם הם אנשים פשוטים, בינוניים או צדיקים. אז שוב פעם, הרעיון חוזר לדבריהם של גדולי ישראל האלה. נקרא עוד כמה משפטים חוצבי להבות אש מכיוון אחר, והוא מאחינו מה שנקרא עדות המזרח, שזה שם לא מוצלח. למה זה לא שם מוצלח? כי בעצם מי שאני אקרא אותו עכשיו הוא יותר מערבי מאשר כל האשכנזים. הוא חי בצפון אפריקה. צפון אפריקה לעומת רוסיה, מה יותר מערב ומה יותר מזרח? צפון אפריקה יותר מערב, נכון? הם גם נקראים אנשי המערב. אבל גם אם הם לא נקראים אנשי המערב, אז בעצם כל מה שקוראים עדות המזרח לעומת האירופאים, בעצם היה מן הראוי לקרוא לזה עדות הצפון ועדות הדרום. כי זה, וזאת בעצם החלוקה. כלומר, כל היהודים שחיו באשכנז, ברוסיה, בפולין, בכל ארצות אירופה, הם יותר צפוניים מאשר הארצות של מזרח הים התיכון, צפון אפריקה, תימן, כל מה שנקרא עדות המזרח בימינו, זה בעצם כולם יותר דרומיים לעומת האשכנזים. אבל לא משנה, אנחנו לא עוסקים עכשיו בסמנטיקה. המציאות היא שזה אנשים שהתרבות שלהם המנטליות שלהם הייתה אחרת מהיהודים האירופאים, והם לפי מחשבותיהם ודרכם הגיעו לאותם מסקנות. החל מהמבשרים הראשונים, שזה היה לא רק הרב גוטמכר והרב קלישר, זה היה גם הרב אלקלאי ואחרים, אבל אחר כך בתקופה שכבר התחיל להתממש, אז היו בעדות המזרח, מה שנקרא עדות המזרח, כמעט כל הרבנים, ללא יוצא מן הכלל, היו ציונים נלהבים. יותר מאשר באירופה. באירופה היו גם כאלה שהתנגדו, אבל בארצות המזרח כמעט שלא היה מישהו שלא בדעתו להתנגד. בתוניס, באי ג'רבה, גדול התלמידי החכמים בתקופה ההיא היה שמו רבי משה חלפון הכהן. רבי משה חלפון הכהן היה הרב הראשי של ג'רבה, והוא
רבו של רבי חוויטה, אני לא יודע אם אתם בכלל יש לכם מושג, מי שהיה הרב של ברכיה, היה פה, יש פה ביד אשקלון מושב בשם ברכיה, מישהו מכיר אותו? היה שם יהודי שהוא היה תלמיד חכם עצום וגם אדמור כזה, שמו היה רבי חוויטה הכהן, חוויטה רחמים אולי, שהוא היה תלמיד של רבי משה חלפון. הוא כתב ספר של התשובות גדול, הרבי חוויטה הזה, נפטר די צעיר, הוא היה ממש דמות נערצת, ורבי משה חלפון היה עוד בחוץ לארץ, לא עלה לארץ, לא הספיק לעלות לארץ למרות שהוא רצה, והוא כתב כמה וכמה, גם ספר של התשובות וגם ספרי דרוש רבים בספר מתי משה שלו, על ספר דרשות, הוא כותב על אתם הרי ישראל, ענפכם תיתנו ופריכם תישאו אל עמי ישראל כי קרבו לבוא. אני קורא דברי הנביא סובבים והולכים על ימינו אלה, אשר אחרי עבור כ-2,000 שנה וארצנו עזובה נטושה ושוממה מבלי בניה, הנה מקרוב החלו ניצוצי גאולה להיגלות, והרבה מדברות שוממות היו כגן עדן, גנות ופרדסים וכל עצי השדה יתנו פריים לעמנו בית ישראל. בספר אחר הוא כותב על המלחמה, זה כבר נכתב אחרי מלחמת העולם הראשונה, על פי מה שהייתה מלחמה עולמית בשנת התרעד בתשעה באב, ובאמצעותה נהייתה הצהרת האדון בלפור שמו, סגן אנגליה, להיות ארץ ישראל בית עברי לאומי. וזהו שאומר הפסוק, אז ידבר אלינו באפו ובחרונו יבעלימו, על המלחמה העולמית רומז, ואני נסחתי מלכי על מלכות עם ישראל בארץ ישראל. דלעומת שחשבו איזה צוררי יהודה להשבית ישראל מיות גוי, נהפך הדבר, והיה מלך לישראל. ומאז תתחזק ותתאמץ לאומיות ישראל ולא יתבוללו בעמים, ביותם עם וגוי לבדן. כמו שהזכירו מלכי תבל אדיריה בסן רמו, מקום שם יצאה פקודה לפנים בימי טיטוס להחריב ארץ ישראל, ואתה נהפוכו, כי משם יצאה פקודה נמרצה לקיים אומת ישראל ולתת לנחלתה שנתן לה השם מאז. עכשיו תקשיבו, אשרי המסייעים ואוי ואבוי למתנגדים, כי השם באפו יבלעם ותאכלם אש. נורא, זה נורא, הוא כל כך, זה נכתב, אתם מבינים אותה, זה נכתב בין שתי מלחמות העולם. הוא מברך את המסעים וחס ושלום ממש צופה את מה שהולך להיות אחר כך. אבל בכל אופן הדברים כל כך נחרצים אצלו, כל כך ברורים אצלו, העניין של הרי ישראל נותנים את פריים, אז החלו ניצוצי גאולה. ובמיוחד אחרי הצהרת בלפור שהייתה הכרה של אומות העולם. אז נסתפק בדברים האלה היום, אני רוצה בפעם הבאה להביא בפניכם שני דברים. קודם כל את היחס להצהרת בלפור מצד גדולי ישראל נוספים, ואת הדברים שכתבו המתנגדים לציונות. יצא קונטרס שלם בשנת
תפרש סמך. דהיינו, כמה שנים אחרי ייסוד הקונגרס הציוני. מתי היה הקונגרס הציוני הראשון בבאזל? מה? 97, כלומר נון זין, תפרש נון זין. בתפרש סמך, שלוש שנים אחר כך, הופיע בוורשה חוברת בשם אור לישרים, שבה אסף המאסף את כל הכתבים של אלה שמתנגדים לציונות. מצא שם איזה חמישה או שישה רבנים חשובים, ביניהם גדולי ישראל, כמו רב חיים מבריז. המתנגדים לציונות, אנחנו נקרא מה שהם כותבים, לא את כולם אולי, אבל נקרא חלק עיקרי. נראה מה היה הסיפור, למה הם התנגדו. ואחר כך, כבר כמעט 20 שנה אחר כך, הצהרת בלפור והתגובות להצהרת בלפור מצד גדולי ישראל. כל הדברים האלה הם דברים שהם, זה לא סתם היסטוריה, זה אידיאולוגיה במובן החשוב של המילה, להבין מבחינה רעיונית את הוויכוח או את הדעה שאנחנו רוצים לחשוב אותה לנכונה. צריך להבין את זה. אז היום ראינו יסוד מאוד מאוד חשוב, היסוד הזה של ההבדל בין צדיקים פרטיים לבין כלל ישראל. איך שבעצם מכל המקורות שקראנו עולה אותו הרעיון, כאשר כלל ישראל, וכלל ישראל זה לא רק האנשים המיוחדים, כלל ישראל זה כולל את כל הסוגים, כמו בימי עזרא, החל מהצדיקים והתלמידי החכמים וכלה באנשים שנושאים נשים נוכריות ומחללים שבת. אבל אם הם באים עם עזרה לארץ ישראל, פירוש דבר שעדיין יש להם זיק של ישראליות, הם עדיין יהודים. ודווקא במצב הזה שהכלל מתאחד, אז מתגלה הגאולה, מפני שזאת ההופעה של העם, של עם ישראל. הגאולה היא לא עוסקת באנשים פרטיים, היא עוסקת בכלל ישראל ובסופו של דבר בעולם. אז זה מתחיל מכלל ישראל. כשיש התעוררות של כלל ישראל, זה הסימן הכי טוב לגאולה. כך אומרים גדולי ישראל מכל החוגים, ונראה שאלה שהתנגדו בעצם לא התנגדו לרעיון הזה. הם אמרו משהו אחר.